תקנה חכם. רגע. תקנה חכם. סבא. ביבי, יאללה. נו, חכה שביבי משקפיים, יאללה. רגע, חכם מה הוא אומר? מה העדות ותאי מור לו כי הלכות הפסח? אין מפטרין אחר הפסח אפיקומן. רשע. עשה אדוני לו, לי בצייתי ממצרים, לי בלון לו. אילו היה שם, לא היה נדעד. תא מה הוא אומר? מה זאת? ואמרת אליו, בחוזק יד הוצא מי אדוני ממצרים מבית עבדים. יופי, ביבי, מתוחכמת, לקחת הכי קצר. ושאינו יודע לשאול, את פתח לו שנאמר ו... תחילה, ג'קי? לא, רואי קושי. בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולה, תרח אבי אברהם ואבי נחור ויבואו אלוהים אחרים. ביקה, מי אומר? ביגל, אתה יודע שהוא יורד למלחמה, שרה ועבדה בכיוון. עכשיו אני יכולה לזוז עם זה? אתה מלחמה ביד חזקה זו הדבר, כמו שנאמר. עכשיו כאילו יותר קאטים כאלה, כאילו. תרגישו חופשי להתקרב בפזמון. לא מכירים את המילים. אז בואו תמציאו מילים איתי, כי זה עכשיו הבא.
גדול. מה יש לך להגיד? תודה רבה, היה נחמד מאוד. חג שמח, שתהיו בריאים. וזה מה שאני מאחל לך, במיוחד את ה... זה הרבה, תשמע, זה יותר מדי. חג שמח ותודה על האירוח, ושתמיד יהיה רק בשמחות, והרבה בריאות, ואושר. זה בכלל, זה 50% יותר מה שצריך.